שלום לקרן. קרן, לאן את נוסעת? לא יודעת. שלום. שלום. הכל יעלה לפייסבוק, אל תדאגי. קרן נוסעת למסיבת חברה של גלילאו. תרדי פה לאלון. אוי, אז אני אעבור לטבעי. אוי, תיזהרי אבל. שזה לא יהיה מתועד, הנסיעה האחרונה שלנו. קרן, את קילומטר מהמדרכה. למה, את יוצאת? לא, תתיישרים בתוכו. סיוט. אתם לא יודעים איזה פחד היה לנסוע איתה. סיוט. אני איבדתי איתך 3 פעמים. אתה מגזים, אני נהגת טוב. איזה טסט עברת? איזה טסט? כן? חבל. אני אחת הנהגות. מה שהיא נכנסה. זה ארצה של פילוסופוס. תודה, תכנה אחרונה. כמעט קיפחנו את חיינו בדרך 3 פעמים. יודעת. אני נוהגת מה זה טוב. ביום, בלילה זה כבר... מה יש לך להגיד? שאני נוהגת מצוין. להגנתך. הגענו בשלום, בלי בעיות, מה? יותר טוב מזה. רגע, עצרו בנות. מה אתה מצלם אותנו? מה יש לך להגיד להגנתכם? שאני באתי ככה, אבל לא מעניין אותי. נראית נהדר, ואת נעמה? אני רעבה ואני עייפה. נו, משהו חדש יש לך מה להגיד? יש לך משהו יותר מעייפה ורעבה? מה יגידו אנשים שעשו כפולה מ8 בבוקר פלוס ספירת מלאי? שכל הכבוד. כל הכבוד. נדפוק. זה בניין? נעמה, את קוראים לך מהיום? נעמה פילוסופוס. פילוסופוס לא. זה פה? בטוחים שזה פה? רק שמום ניתן. קשרי לגלי שנייה. לא, זה היה 8. זה היה 8. אז 10 זה שם. למה אתה מצלם? מה רשום בבית? תתקשרי שנייה לגלי. מה למה את מצלם? לאן זה מגיע הצילומים האלה? זהו. אנחנו נצלם מלא בסל, כי זהו. שבוע האחרון שלי מתחיל היום. עוד 6 משמרות. 6? שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שבת, 7 משמרות. לא, מה זה הבית הזה? כאילו, אני מקים כאן אוהל מחאה. בוא נלך לגינה. גלי? בוא נהיה. גלי? היי! שלום! הגענו! למה אתה מצלם? שלך האחוזה? משתדלת. משתדלת. חייתה אצלי. אני יודע, היא התלהבה חבל על הזמן. מכם כאילו. שאלת, אני כזה, מה? את אחותו התאומה? לא. התבאסתי. לא, אחותי התאומה לא דומה לי. היי! זה לא טלפון, זה מצלמה דיגיטלית HD. טוב, יש חוקים. לימור, תראי היי, עוד פעם הצרופה? צרופי? אני לא שרופה, נשמה. שלומי, אני ונטלי יושבים כאילו בראש השולחן. לא. אנחנו מצלמים. נשמה. גלית, זו מצלמה הורסת. כן? את לא מבינה איזה מדהימה היא. אני צריך להגיד ברכת הדרך שהגעתי לשלום. מבינה איך היא נוסעת. ולמה לא אמרת שזה מחלף, שזה לא מחלף הסירה ימינה, אלא איפה שנפגשים כל שנה עם האוטובוס? לא ידעתי שאתה לא יודע. יש שם עוד כיסאות. יש שם כיסאות. שלום, היי. הכל מצולם. רגע, שלום. היי.
הכל מתועד. אחר כך הוא מתפלל שאנחנו כמעט עושים תאונות. רגע, בדרך חוצים? מי זאת? יואו, אני לא מבין. מה זה? מה? זה פלאפון המצלמה. שחזרת עם... הייתי ב-USA, you know. שאני לא אעשת? ראיתי את הסרט ההוא שאז אמרת לי שזה... מה היה? טל, יואו. איך שטל בא? שרון? בת מצווה? שרון? מה יש לך להגיד להגנתך? מאוד טעים לי. מאוד? יאללה, תאמון. את גילה לראות לבר מצווה? חדל. לא, מה את צריכה? מה לא? שאלתי מה את עושה, לא. זה אמיתי הבית? הבית, זה אמיתי? לא רואים אותו שלומי. לא רואים אותי. עמודה שאני אערוך את זה ויעלה את זה לפייס, תגידי לי תודה. רק שלא תעלה את זה כווידאו. כווידאו, אז כמה? עוד אחר בסרט אין לך פייסבוק? לא מפגרת טל. מקסים! מדהים. טל, איזה יפה. תעשי. בעיקר בחושך. זה גלי אמרה לי שלא יתפוצץ לך. התקרה יתפוצץ לה על התיק. מה זה? אנחנו עושים משהו יפה. חכה, אפשר לראות, אבל אני רוצה ש... לא עכשיו. גלי חסר סוכר. חסר. ראית את השרליל הרוקדת על עמוד? לא. מי זאת? ועוד לקחה את הבריטני. לקחה את הבריטני, קיפלה אותו 10 פעמים. חייבים. תקוע לה בתחת. דחפה אותו פה לתוך הזה. חייבים, אתם לא מבינות כלום בשום דבר. חייבים, מה חייבים להיות שם? יאללה, מנהלים, אני צריכה אתכם בחוץ. בחוץ? צאו חוצה, לבוא למטרות. רק לא מורה לשכנים. נראה לי שאנחנו צריכים סיסמה. אסוור, דורשים. עלייה במחירות. זה אתה, בבקשה. וירידה די, נו. אסור זה גזעם. תעשי. זה גזעם. יואו, זה ישן. לא היית. שלומי, אתה לא תהיה בקליפ. אתה רוצה להיות בקליפ? שלומי ירקוד לנו. אני עשיתי את הקליפ, את יודעת שאני השתתפתי בשיר. אני השתתפתי היה לי קטע כל יום, כל דקה, כל שעה, תנינה נינה, משהו מה כזה. זה? איזה טיול חברה זה? עשור, זה היה חיפה. היית שם? זה גזעם.